בקיצור, חזרתי מהטיול אחרי צבא. ומה עכשיו? נזכרתי בשיעור ביולוגיה מהתיכון. מעניין. נרשמתי לבן גוריון. אמרו לי... מגניב, מלא חיי חברה. כן, היה אחלה. מלא פעמים. ממש חם. חיפשתי דירה. מצאתי דירה. עברתי. באתי ליום הראשון. 1,000,000 אנשים. מישהו מוזר שואל אותי... בא לאיינשטיין? בא לברקה? אתה בא למסיבת דירה? בא למסיבת פורים? באתי לכולם. מסיבות דירה. אופן קנגנם סטייל. יום הולדת. קנגנם סטייל. פורים. בריכה. פויקה בל"ג בעומר. קנגנם סטייל. היה אדיר. ישנתי בשיעורים, למדתי בלילות. עשיתי מבחנים אמריקאים, סיבירים. סיבירי? מה סיבירי? מרצה עם שפם, מרצה עם שיער ארוך, מרצה עם מבטא צרפתי, ציורים. עבודות, מצגות, מעבדות. יום הסטודנט, יום המחלקה, מלא עם חברים. בקיצור, החלטתי ללמוד מדעי החיים בבן גוריון.